מחר לחול, לביקור משפחתי, אז נסתפק בשלב זה בזר ענק של תודות וברכות. השני שאנחנו מבקשים להודות לו הוא יעקב דוידוביץ', שטרח, עבד והשקיע מאמצים רבים בהצלחת הערב הזה. ברכות גם לך יעקב ותודה. We'd like to thank Yaakov Davidovich as well for his contribution for the success of the evening. Thank you, Yaakov. אנחנו מבקשים לנצל את ההזדמנות הזאת להגיד קודם כל מזל טוב ענק ליוני פלטיג. איפה הוא? יש לו יום הולדת היום, מזל טוב. שחר, סליחה. שחר, סלח לי. That's his son. That's his son. The two boys over there. Valerie, that's his son. Over there, Shachar. שחר, תקום, אף אחד לא מביא אותך. שחר, תקום רגע מי שלא חבר שלך בפייסבוק שיראה לך גם. שחר, תקום. אנחנו מבקשים לנצל את ההזדמנות הזאת ולאחל מזל טוב גם למרים שפירו, למעיין טביק, לדינה נורמן, שזאת אחותי, ולנטע נורמן שחגגו השבוע יום הולדת. יש כמה ימי הולדת בהמשך השבוע, שבועיים הקרובים, אבל לא אומרים ברכות לפני, אז תסלחו לי שאני לא מברך. We'd like to congratulate birthday children. First of all, Shachar Feltik, whose birthday is today. Also to congratulate Miriam Shapiro. Tabik, Dina Norman, and Netta Norman, who had their birthdays this week. Thank you. יש לנו תוכנית מאוד צפופה לערב זה, ואנחנו ננסה לעמוד בלוח הזמנים, למרות שהתחלנו ב10 דקות מוקדם מדי או מאוחר מדי, ננסה להדביק את הפער, והתוכנית לערב היא כזאת. נתחיל בברכות של זיווה ופרלי, לאחר מכן אנחנו נעבור לעדכון עץ המשפחה, נעשה צילום קבוצתי של כל הנוכחים, ואני מבקש את השיתוף פעולה שלכם בצילום הקבוצתי. לאחר מכן תהיה הפסקה, לאחר ההפסקה אנחנו נקרין את הסרט פרטי. ולאחר מכן תהיה עוד איזו הפסקה קטנה, ולסיום We have a long and eventful evening, and the program is, first of all, Ziva, Tabit, and Pearly Golden will greet the guests. Then we'll update and complete the family tree. After that, we plan to have a group photograph with all the participants, a break. After that, a film about the Feltik clan will be screened. Another small break, and towards the end, responses and comments and questions and answers. כבוד גדול, אנחנו מתכבדים להזמין את זיווה טביק לשאת את הדברים. בואו נגיד כמחזיקת מנורת השבט. Excuse me, sir. No. Here comes. Is that his wife? Yes. That's Bella's. No. Ziva, that's it. Oh, Bella's. The ex-wife. לפני שאני קוראת מהכתב, אני רוצה להגיד כמה מילים באופן חופשי. קודם כל גילוי נאות, לפני שהיה פרטיג היה טמפלר. והתברר לי שיש מהדור הצעיר כאלו שלא יודעים שאצלנו טמפלר ופרטיג זה בעצם אותו דבר. Speakers will get an English version of Ziva's speech. When? In due time. We are now second-class citizens.
But there's an ulpan not far from here. So what she said? תודה רבה. What did she say? There's an open school. אנחנו מזמינים עכשיו מתכבדים להזמין את פרלי גולדין, הרוח החיה של הכנס הזה, תעשה את הדברים. נמשיך הלאה. Is that there's room? Can you come down? Come down. Come down with Hi, who are you? I have no idea. Who are you? No idea. No idea. No idea. Janet. And Leslie's אוקיי. אולי תתחפי את זה למעלה, זה כל הזמן נתקלים בזה. בדיוק. תנבי תחזיקי. למה כיסו את זה? חלק היה יסודי. היה עץ מאחורי העץ. איפה העץ? אני מאחורי העץ. אני לא יודעת למה. שמה של שחרית. Don't hurt your foot some more. Ladies and gentlemen, you heard it. Here, Michael, sit down. Sorry. We'd I like know to this person. continue with the program, so please be seated and welcome those who came late. Do you know who Michael is? C. and Leslie's son-in-law. Michael Zeisler. This is Marion. He's the cousin of the person of the Boots. And you introduced him. You're the real. Son of Adolf. תדור פאול שהוא לא הותיר צאצאים. לאחר מכן יש לנו את טילה, ואני ראשית כל מבקש את יורם קומבר. מי מגיע יחד איתך? יורם, מי מגיע איתך לרשום? אתה תכתוב באותיות של הפתיחה, לא? It's interesting. We had Uncle Paul. גם בגלל אחי שכבר לא איתנו, שארגן את הכנס הראשון. למעשה אצלנו במשפחה היו ככה די הרבה תמורות. על כל פנים, רוצה להגיד לכם שדווקא בתור ילד אני זוכר את הביקורים של כל הדודות, ובעיקר של פאול ושל טנטה שרה, ותמיד זה היה ככה התרגשות של הרבה ימים לפני, וגם היו הרבה טיולים, אני חושב שגם עם בלה ועם אמיל, אבא שלום, ועם מרטין ועם פאני וגולדמקס בירושלים. אצלי קצת המשפחה מבולבלת, אני לא יודע תמיד מי זה מי. על כל פנים, ככה, אצלנו במשפחה, הבנים, הבן והבת של טילה פופר, זה רפי פופר, זה קוראים לברכה, וחווה, אימא של יעקב ושל אמנון ושל יובל ושל אביטל. אין לי שום סיכוי לדעת את כל השמות של המגזר. וחוץ מזה יש לנו עוד אחת אחות שאנחנו כל כך מכירים אותה שקוראים לה שלומית, ועוד יש שתי חמודות, אחת טלי ואורה. שתעזרי לי עם כל השמות של כל הילדים. עומר, תמרי ויאיר. הילדים שלי הם נועם ועומר באלף, ואשתי גלי, והבחורה מאוד מאוד חמודה כאן קוראים לה שלי, היא הבת של אבנר, והבן שלו הוא רוני ואשתו היא פנינה,
ויש שם עוד ילדה מאוד חמודה שקוראים לה הילה, שהיא הבת של שלי, שכמו שאתם רואים, עוד מעט תביא לנו עוד איזה גאונה אחת קטנה. אז תודה רבה. תודה רבה ליורם. תודה קודם כל למי שארגן את כל הערב הזה, גברת גולדי, לאחי יעקב, אני רואה שהם הפעילים הרציניים שהיו, וכל אלה שעזרו יותר בצינה. אני לא יכול להזכיר את כולם, כי אני גם לא יודע כל מי שעזר, אבל אנחנו צריכים להגיד תודה לכולם. הכרת הטוב הוא דבר גדול מאוד, שהצליחו לחבר את המשפחה שלנו בצורה זו או אחרת. אז מי אני בכל אופן? קוראים לי אמנון דוידוביץ'. איך הגעתי להיות דוידוביץ'? הרי אני נכד של טילה פופר. טילה פופר היה לה בעל שקראו לו אלברט פופר, שהיה סבא שלי, שהיה לו חנות ספרים, ככה אמרו, היא גרתה הראשונה בירושלים. אם אתם רוצים שאני אספר את כל המשפחה החרדית שלנו, כנראה שזה לא ייגמר היום, וגם תדעו לכם, אצל חרדים בזמן שמדברים גם יכול להיוולד איזה נכד. תדעו לכם שזה לא פשוט, אבל אני אנסה. אז עוד פעם, אני אמנון דוידוביץ', שאני זוכר את השם שלי, זה גם מעלה. אבא שלי זה היה שלמה דוידוביץ', שנשוי לחווה דוידוביץ'. אבא שלי נפטר לפני 4 שנים. אם יהיה עוד מפגש, אבא שלי תמיד היה אומר על אחד שכבר נפטר 4-5 שנים שהוא כבר צריך לחזור. אז אם יהיה עוד מפגש, אני בטוח שאבא שלי יגיע למפגש הבא. אמא שלי חווה דוידוביץ' חיה בחיים, היא בת 82 וחודש. יושב פה גם, יש לי גם 3 נכדים, אלדד, הוא נמצא פה, ויצא יניב ועדן הקטנה, שגם פה. איפה עדן? היא מסתובבת. אוקיי, זה הכל. 3 תוצרת הארץ, כן? מרים היה פה בארץ. אוקיי. תודה.